שלום, כאן גלעד הלפר. מחקר שנערך על ידי חוקרים במרכז האקדמי פרס מצא כי חברות שמתהדרות בעשייה חברתית וסביבתית ובתרומה לקהילה נוטות יותר לבצע תכנוני מס אגרסיביים. המשמעות היא שהתרומות נותנות לחברות לגיטימציה מוסרית לנקוט בפעולות כדי לחמוק מתשלומי מס מלאים, ואף שתכנוני המס הם חוקיים, הם לא מתיישבים עם עקרונות האתיקה של עסק המתיימר להיות בעל אחריות תאגידית. המחקר מצוטט במאמר של כלכליסט, לא קראתי אותו במקור ואני מסתמך רק על כלכליסט. אבל הדבר הראשון שעבר לי בראש כשקראתי את המאמר הזה, שאולי במציאות חברות שנוקטות בתכנוני מס אגרסיביים, נשאר להן מספיק כסף לתרום לקהילה, לשמור על הסביבה וכו'. אבל לא זו הנקודה העיקרית שאני רוצה להעלות. מה שמטריד אותי במאמר הזה זה הניגוד כביכול בין תרומה לקהילה לבין תכנוני מס. כלומר, ההנחה המובלעת היא שתרומה לקהילה זה טוב ומוסרי, ותכנוני מס זה לא מוסרי, זה רע וזה פוגע בקהילה. אני דווקא חושב שתכנוני מס זה הדבר הכי טוב ומוסרי שחברה או עסק יכולים לעשות. מה קורה כשעסק משלם מס? המס הזה מגיע לידי הממשלה, הממשלה מבזבזת חלק מהכסף הזה על חוסר יעילות, על בירוקרטיה, חלק מהכסף מגיע לידיים של מקורבים לפוליטיקאים, לוועדים הגדולים, ואיזשהו חלק מגיע כשירות גרוע לאזרחים. חינוך גרוע, תשתית גרועה, משטרה וכו'. הרי לא חסרות עדויות לכך שלשפוך דליים של כספי מיסים לתוך מערכות ממשלתיות לא משפר את השירות לאזרח. הנה למשל גרף שמראה את הקשר הרופף בין איכות החינוך לבין ההשקעה בחינוך במדינות מפותחות. אוקיי, אבל מה קורה כאשר עסק בעזרת תכנוני מס חוקיים מצליח להקטין משמעותית את תשלומי המיסים שלו? חלק מהכסף נשאר בעסק ומושקע בפרויקטים חדשים או בהרחבת העסק הקיים, מה שאומר בדרך כלל יותר תעסוקה, יותר ייצור, יותר צמיחה כלכלית. חלק מהכסף מגיע לבעלי המניות בצורה של דיווידנדים ואלה מושקעים בעסקים נוספים או מגיעים למשק דרך חיסכון בנקאי, וחלק מהכסף סתם יוצא על צריכה. בכל מקרה, כסף שהעסק לא משלם כמס מגיע לכלכלה החופשית ותורם לצמיחה ולתעסוקה ומגדיל את רמת החיים של כולם. והכסף שהעסק משלם כמס בדרך כלל מתבזבז או הולך לחברים של הפוליטיקאים. תגידו שהבעיה עם תכנוני מס היא שאת המס שהממשלה לא מצליחה לגבות בגלל תכנוני מס, היא צריכה להשלים ממקורות אחרים ולקבות יותר מס מאלה שמשלמים מס מלא. אבל זאת טענה מאוד נאיבית. ממשלות בדרך כלל גבות את מקסימום המס שהן יכולות מכל אחד בכל מצב בכפוף לתנאים הכלכליים. ממשלות לא מרידות את נטל המס כשיש להן מספיק. ברירת המחדל של ממשלה זה לקחת את המקסימום. אז האם יש סתירה בין תרומה לקהילה לבין תכנוני מס? לא רק שאין סתירה. עסק שרוצה לתרום לקהילה, הדבר הכי טוב שהוא יכול לעשות זה להקטין את תשלומי המס כמה שרק אפשר, ולהשקיע את הכסף הזה בחזרה בעסק, או לחלק דיווידנדים או כל דבר אחר. כי בסופו של דבר, הכלכלה צומחת לא ממיסים ולא מממשלה, אלא מהשקעות במגזר הפרטי. והתרומה לקהילה הכי טובה שאפשר לדמיין, זו צמיחה כלכלית.